עם רצף של ארבעה ניצחונות בכל המסגרות, הפועל תל אביב מגיע לראשונה העונה הביתה להיכל קבוצת שלמה. האם בני הרצליה, המושלמת בליגה, ללא הכוכב שלה, תקלקל לה את הספתח? תשובות, מיד. פרנציק, שוב לוקח את זה לסל, נעצר שם את מרקוס פוסטר, הפועל תל אביב רצה עם ארבעה שחקנים, וברטימור לוקח את זה ומניח את שתי הנקודות הראשונות, עם העבירה גם של ג'ים קלאר. ראית את עמית בלט ששרק לעבירה, קיבל שני מבטים. אחד מברטימור שבאמת קיבל את המכה והסתכל לפני השריקה, והשני מג'ימי קלאר, הנה החסימה. תומר גינאטו תלן איזה ברטימור, אנחנו שמונה שניות ראשון הזריקות, וויינרייט מהפינה, והנה יש וויינרייט עם הנקודות הראשונות שלו, ניקס בוגש אותו שם. לאיפה התקפה מסודרת, דרך מוטלי, נגיעה ראשונה שלו, נוסף שם איזה שלושה שחקנים, אבל אוסף את הכדור חזרה ומטביע. לחץ על כל המגרש שנשבר, וגינת תוקף את הסל, מוציא את זה לוויינרייט, עוד מסירה לברטימור, יופי של כדורסל של הפועל תל אביב. כן, קודם כל היא שברה יפה, הפועל תל אביב את הלחץ. יש פה שש שניות שנותרו להתקפה של הפועל תל אביב, תימור מוציא את זה לוויינרייט, מוטלי בסוף שעון. בסוף שעון! ניקח את הצד לצל עם אולד בורדיון. יעקב בוחן את האופציות, מוצא את תומר גינן. פרנסיס עם טוב זאת לא רע. גינן לוקח אותו לסל, וגינן רואה לו. ועושה לו היכרות עם עצמו. שריד היחיד מהחמישייה הראשונה. יעקב. לוקח את זה על בורדיון. קבוקלו! הוא לא צריך זמן התאקלמות על המגרש. וקבוקלו בעמדה, בטח בעמדה מספר 4. לא יפה, נגיד את זה ככה. יש סיבה שהוא מעדיף לחזור מאשר לזרוק. יעקב לוקח את מיכאלי לסל! מהלך יפה, מהלך יפה, מצליח, מתחיל. פלטין. עם פנימה לקבוקלו, יש לו את בורג על הגב, קבוקלו כדרור אחד, קבוקלו עם הטאץ'. כן, אתה יודע, נכון שזה קשה מול אזורית ומהיר כמו בור, לא צריך לעשות איתו את החילוף הזה. פוסטר עוד מעט יחזור אחרי החילוף. קבוקלו מהפינה, קבוקלו מחזיר שלושה על השעה. על הראש שלנו. חיכה לו קבוקלו שם. ועכשיו הוא רוצה את זה לבד קבוקלו. יש פה שנייה אחת בין השעונים. מבקש דלס, תפתחו, תפתחו, תפתחו. ברטימור עם הכדור. קבל את בורדיון. גינת וויינרייט. קצר. ריבאונד, קבוקלו, עכשיו הוא שם את הקרקע הזה וסוגר את המחצית הראשונה ביתרון 14, יתרון צי להפועל תל אביב. נגינה וויינרייט, שלושה מהירה מהפינה, רק רשת. תימור גינת, בורח שם מההגנה של הרצליה וממשיכים הלאה. מיכאלי לשלושה, קצרה. שוב הולכים קדימה למוטלי, פוסטר מגיע. פוסטר עוצר, פוסטר קולע. פסק זמן, הרצליה מתפרקת פה בפתיחת הרבע השלישי. התרון של הפועל תל אביב עומד על 17. תימור לוקח את בורג, מוריד את זה לגינת, שום בעיה לשתי נקודות קלות. 0 על הראש ברבע האחרון למשחק הקודם. אולי תקבל מזה השראה. גינת, מחוץ לקשת. מקפץ פנימה. זה הבית שלו. יעקב למוטלי. מוטלי מנסה לתקוף את מיכאלי, בורג מגיע לעזרה. יעקב עם ההשעיה, יעקב עם הנקודות. וזה הוא עושה מצוין העונה הזאת. כמה בחצי הראשון? חמש אני חושב, או ארבע. תומר גינת פנוי בפינה. תומר גינת קולע מהפינה. הלך יפה של נועם יעקב. על המגרש אצל הפועל תל אביב, הנה כאן עם הכדור. עם ברטימור, יעקב, בלייזר וקבוקלו. יעקב על קו הבסיס, יעקב, הוא רואה את מיכאלי ומרגיש לו טוב. ברטימור, יעקב, לקבוקלו, קבוקלו! 2-3 בדנקים, לברונו קבוקלו. זה טוב. ברטימור. תראה, זה לחץ אבל. הנה גם ג'ונתן מוטלי ממתין פה. תימור, חותך בין שניים, פוגש את בורדיון, זה הולך הפינה לוויין רייט. כל המהלך זה ברטימור. טק טק, טיקי טקה לשלושה. תימור. מוטלי רוצה את זה מתחת לסל, מוטלי מקבל יופי של כדורסל לפועל תל אביב. וויין רייט עם 5 נקודות מהספסל.
תימור מופי באזור קו העונשין לזריקה קלה גם מופי מגיע ל-10 נקודות בר תימור עם האסיס השמיני שלו מוטלי מול פרנסיס רואינה עוזר למוטלי נמלא לבלייזר זה דם איזה יופי על קו החצי עכשיו זו של מיקס לא מספיק טובה שמע, מרון רואינה עולה פה, אתה יודע, באמת, כאחרון הילדים, רגע, בוא נראה את זה. כדור יפה של יעקב לבלייזר. אמינוביץ' עכשיו, יש לו 6 שניות. יעקב מוציא את זה לפוסטה. רק 2. מרקוס פוסטר. וזה שוב 20. אהרונוביץ' מקבל את זה. פוסטר לא נותן לו הנחת צעירים. נגיד את זה ככה. המשחק הזה מגיע לסיומו, הפועל תל אביב ניצחון 50 ברציפות בכל המסגרות, הרצליה תקווה לחזרתם של הפצועים שלה כדי להיראות קצת יותר טוב מול היריבות האמיתיות שלה בליגה הזאת.